ריקוד אחות לנו קטנה, פנים למעגל, מתקדמים קדימה עם רגל ימין, בריחת עקב, 2, 3, סוגרים, ונסיגה לאחור וחוזר שנית, ימין, 2, 4 פעמים, 3, ואחורה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7, 8, right forward with the heel touch, 5, 6, 7, 8, part 2, חלק ב', slow, quick, אלכסונים לכיוון המעגל, רגל ימין קודם, ופנימה, 2, 3, 4, קפיצה, עקב, החוצה, כסיבוב דרך כתף שמאל, חוזר עוד פעם, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, קפיצה, עקב והחוצה, 2, 3, 4. מוכנים לחלק ג' שזה מתחיל ב-1 ו-2, שזה למעשה מעין קפיצה במקום עם רגל ימין פנויה. ימין ו-2, העברת משקל משמאל ימין, 3, עקב 4, ימין בא מאחור, חזיתית למעגל, 5, 6, ושבע שמונה, שמאל הולכת לאחור ומסכלת לפנים. 7, 8, עוד פעם. Kick right, 1 and 2. Travel and transfer your weight to the right with the left heel. Cross with the right, go back again. 1 ו-2. 3, 4, 5. המחייה לסינקופה. 1 ו-2. 3, 4, 5. שמאל לאחור. 7 וסוף הריקוד. חוטה לנו קטן. מנסה לאחותינו ביום שידובר בה.